חג סוכות הגיע, כתבה ריקי זקן. סוכות ברחובות, סוכות על הגגות, סוכות בחצרות, בונים בנים וגם בנות. חג סוכות הגיע ויצאו הרימונים, יפים אדמוניים. שמחים הרימונים ליד ארבעת אמינים. הסוכה יפה, מתאימה לכל אורח, שבעה ימים אורה זורח. חג סוכות שמח, נאחל לכל אורח. יום חג שמח, כתבה ריקי זקן. יום חג מגיח בין עננים, קרניים פקיקות חמות ומחבקות, חודרות לכל החלונות. יום חג והשמש באה להאיר, יום חג והשמש יצאה לשיר. אל קולם רגש משיב זמיר, מזמרר ציוציו, יום חג עולה עכשיו. יום חג שמח על כולנו זורח, תהנו מן הריח כי כל ניצן עבורנו פורח. חג סוכות, כתבה ריקי זקן. חג סוכות, חג האסיף. במרץ אוספים את כל היבולים מן השדות הגדולים. חג סוכות, חג הקישוטים, שרשראות של רימונים. חג סוכות, רגל שלישית לשלושה רגלים. בסוכה נאכל נשתה, אם נרצה גם נתחבא. בסוכה נשב שבעה ימים, ברוכים כל הבאים. הרימון, כתבה ריקי זקן.
הרימון, היום שמח. על העץ, אדום זורח. כתר, על ראשו, התקשט לכבוד חגו. שמח הרימון, בביתנו חבוי מטמון, גרגירים, המון. קטנטנים ואדומים, אחד אחד, אותם מפריד. הרימון היום שמח, משאלה וברכה שולח. מתוך ביתנו האדומה, גרגר ועוד גרגר, מאחל שנה קסומה. שנהיה מלאים במעשים טובים ממון, כגרגירי הרימון. סוכתי, כתבה ריקי זקן. סוכתי גדולה, מתנה הבאתי לה, קישוט אדום צהוב כחול, ציור של תרנגול. בסוכתי האורות דולקים, האורחים מגיעים, כולם באושר נכנסים. סוכתי גדולה, מקום בה לכולם. בואו, ייכנסו, ואל לכם לשכוח, בסוכתי חייבים לשמוח. כן, חייכו כשאתם נכנסים, בסוכתי חייבים להיות שמחים. אלבש לי חג, כתבה ריקי זקן. אלבש לי חג, לבן חדש, מנצנץ בדש. זר פרחים על ראש פורח, היום שלי שמח. אלבש לי חג אצל הגן, תנה עם פירות אילן. אגן פריון נתן, פרי חדש ורענן. ברכת החג היום בגן. אלבש לי חג, לבן חדש, מנצנץ בדש. זר פרחים על ראש פורח, היום החג שלי שמח. אלבש חיוך מיוחד. אלבש לי חג. שנה פעילה עולה, כתבה ריקי זקן. שנה פעילה
מעפילה, שנה פעילה, עולה לה. השנה יהיה פעיל, לפסגת האר, אפיל. והיא מקפה לי שם מקור, עוף על גב ציפור, השנה אפשיר את הקור. אשכב על ענני נוצרקים, ויהיה מאוד נעים. והיא מרגיש מעט לבד, אקרא לכם, בואו, יהיה נחמד. שנה פעילה, מעפילה, שנה פעילה, עולה לה. אם תרצו, יד ביד, אם תרצו, תגיעו לבד. דבש, כתבה ריקי זקן. דבש לרוב, דבש צהוב, אוהב גם אדוב, דבש מתוק, דבורה מייצרת בכברת, דבש מרוח על תפוח, דבש לרוב, דבש צהוב, דבש טעים, אוהב גם אני. לבחור בטוב, כתבה ריקי זקן. כשקצת קשה להחליט, כשלא יודעים במה לבחור, אני יודע, זה הזמן לבחור בטוב. לפעמים צד שמאל וצד ימין חושבים שניהם שהם צודקים, קשה להחליט. כל אחד מושך לצד שלו בכוח. אני יודע שזה הזמן לבחור, לסלוח. כשקצת קשה להחליט, כשלא יודעים במה לבחור, אני נעצר, מביט ויודע לחשוב שזה הזמן לבחור לאהוב. אני יודע, זה הזמן לבחור בטוב.